את פרפלדין הולך כזה מאחורה, וסושי תגיד מי זה, אוקיי? וזהו, נגמר. כאילו, מי זה דרמטי כזה? כן, דרמטי. מי זה? אוקיי. אני חושב שאני לא רואה בגלל האובסידיאן. כן, תחצוב את זה. אוקיי. מי זה? אוקיי? אבל בדרמטיות. מה זה? לא מה זה, מי זה? אוקיי, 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 אני נוסע שוב. תגידו. איפה זה? מתי זה? מי זה? תודה רבה. הצלחתי. אני מחר יערוך אותו. תודה רבה, אני סיימתי. נתראה מחר, ביי ביי. מה? מה את רוצה? מחכה לך בגלל! היי, ניוליב, מה קורה? מה נשמע? מה זה? לא הבנתי מה זה. רגע, שנייה, לא הבנתי מתי זה. היי, יש לי שאלה, אתה רוצה לייט בלו סטיין גלאס פיין? אוקיי, יש לי רע, אני יודע מה אתה רוצה. אתה רוצה? SpongeBob. Exposed cut, waxed exposed cut copper stairs. זה נראה לי הבלוג הכי מכוער במייקרופ. אוקיי? יופי. 3, 4. די! אנחנו חוזרים לך את רואה. אני אפסיק. ניוליב, יש לי שאלה חשובה, ניוליב. מה זה? זה... אפר. באמת? רגע. סתכל לשם, רגע. אתה לא, רגע, אני חושב שאתה לא, אתה מפספס משהו. אני מסתכל. רגע, תמשיך להסתכל. מסתכל. הופה, אוקיי. אני מסתכל, מה? גפי, איפה, אתה יכול לחזור. אוקיי. זה באמת טייק אחרון, כי אין לי כוח, אני רוצה ללכת. אוקיי. אוקיי. לא, תעשה never gonna give you up. Never gonna give you up. Never gonna let you down. ניאליב, אני בן אדם שונה. שיהיה הרבה קור. ניאליב, אני בן אדם שונה. אני יודע קר. אני עכשיו מקבל את בלבוקס איכשהו. אני עכשיו יודע שבלבוקס הוא גרוע למרות שהוא... סליחה, הוא לא גרוע למרות שהוא קריפר. יש לי רעיון. רגע, אז אם אני פה, ואתה כאן, אז מי מצלם את זה? ואז כזה נגמר. כן, ואז נגמר. אם זה... אני פה, ואתה כאן, אז מי מצלם את זה? לא! לא, אני אומר את זה. כך. תאכל, אתה בטח הרי במקום ראו במי שהרבסנו לך. אז מי מצלם את זה? מדהים! סיימנו רשמית! יפה, אתה יכול ללכת לישון. וואו, ביי. סתם, אני אומר, אני עורך את זה עכשיו. אוקיי.